הבת שלי נולדת בת עכשיו, ואני צריכה פרחים יפים. אנחנו בפרחי ברזיל מתמחים במכירת פרחים, מתנות וקישוטים לאירועים. Добро пожаловать в Прахей Бразиль, мы всегда рады помочь вам. ניתן להשיג אצלנו מבחר זירים מפרחי העונה, סידורים מרהיבים, קישוטי רכב וזרי קלה. שזירת הפרחים אצלנו נעשית בידי טובי השוזרים בארץ. השירות שלנו איכותי ומקצועי כבר שנים רבות ומותאם לכל אירוע ותקציב. אנחנו מבצעים הזמנות למשלוח פרחים לרחבי הארץ והעולם בהזמנה מרחוק והתשלום בכרטיס אשראי.